אבל כשיותר מתבגרים ומסתכלים על החיים, מגלים לפתע שאנחנו חיים בצורת חיים מאוד מוזרה. כמעט כולם, על כל פנים כל מי ששפוי נקרא לזה, מרגיש דחף לא רק לחיות בעולם, אלא גם להרגיש טוב, להיות מאושר, ליהנות ממה שיש בעולם. כשהאדם בדרך כלל מרגיש חוסר סיפוק, מרגיש שהוא לא מאושר, הוא מציב לעצמו יעד. ואז הוא אומר, אם אני משיג את זה, אני אהיה מאושר. ככה הוא בטוח.